את לא חלק מזה, אני לא מרשה לך. האנשים וכל הדברים, והעולם שלנו זה עולמות תחתונים והעולמות העליונים שהם למעלה. תגידי, את מודעת לזה שחלק פה בלי הורים ואת מטיפה להם תורה? אני לא מטיפה תורה. זה בדיוק מה שאת עושה עכשיו. יש פה ילדים קטנים בלי הורים, את קיבלת אישור מההורים שלהם לעשות את זה? הם יושבים פה כי הם ילדים קטנים, הם לא מבנים. את אומרת להם, בוא ניתן לכם ממתקים. כל ילד קטן, ברור, כל ילד קטן, שתגיד לו, בוא אני אתן לך ממתקים, תטיף פה תורה. סליחה, זה ילדים קטנים, עד דתייה, לך אין בעיה. יש פה ילדים שההורים שלהם לא דתיים, והיא באה מטיפה תורה על ידי ממתקים. זה פשוט חוצפה של... זה בדיוק מה שהיא עושה עכשיו. חבל שאת לא רואה את זה בצורה כזאת. זה בדיוק עטפה. כשיבוא הילדים שלך למשפחה שהיא לא דתית, והתחילו להטיף לך דברים, את תראי. אני לא עושה סיפור, זה עטפה. אני לא אכפת, אני הבנות שלי לא יקחו מנה שום דבר, אבל שהיא מביאה ילדים קטנים שהם לא ממשפחה דתית, ההורים שלהם לא נמצאים פה, זאת חוצפה. שליחות של מי? אם היה בא מישהו חילוני ועושה את זה לילדים שלך, את לא היית רואה את זה כשליחות. את היית רואה את זה כחוצפה. כן, כן. אספה את כל הילדים הקטנים.